למה לובשת. למה לובשת הזברה פיג'מה? מי יודע מדוע ולמה לובשת הזברה פיג'מה? כי בבוקר יום א' הזברה קמה, פשטה את הפיג'מה, לבשה מן הסתם מכנסיים וחולצה, אך מיד הרגישה שאין היא מרוצה, מיהרה ולבשה פיג'מה, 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 פיג'מה. בבוקר יום ב' הזברה קמה, פשטה את הפיג'מה, פיג'מה לבשה בשמחה בידי התעמלות, אך אוי דווקא במחלת העצלות, מיהרה ולבשה פיג'מה, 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 פיג'מה. בבוקר יום ג' הזברה קמה, פשטה את הפיג'מה, טרחה ומדדה לסרבל, אולם היה זה בגד חם ומסורבל, מיהרה ולבשה פיג'מה פיג'מה. בבוקר יום ד' הזברה קמה, פשטה את פיג'מה לבשה בשמחה בגד, בגד ים, אך אבוי היא קיבלה מחלת מיהרה ולבשה פיג'מה, פיג'מה. בבוקר יום ה' הזברה קמה, פשטה את הפיג'מה, עמדה ומדדה לשמלת מלמלה, אבל מיד עוד בטרם התרגלה לה, מיהרה ולבשה פיג'מה, פיג'מה, פיג'מה. בערב שבת הזברה קמה, אך בטרם פשטה את הפיג'מה, ישבה וחשבה אם כדאי ליום אחד בלבד לטרוח וללבוש את שמלת השבת. ישבה וחשבה עד מוצאי שבת, מאז לובשת הזברה פיג'מה, וישנו שואל מדוע ולמה. Oh yes, פיג'מה, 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 פיג'מה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. לא, בעברית. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ומי כתב את הספר של הזברה לובשת פיג'מה? עין? עיני לב. נכון, כל הכבוד טליה. בת כמה את? 4. ואיפה את גרה? Where do you live? במונטריאול. במונטריאול, בקנדה? כן. כן, כל הכבוד לך. תני נשיקה. תודה.